ליד באר שבע נחנכה האנדרטה לזכר חללי חטיבת הנגב. ביום הולדתו ה-82 ערך מר דוד בן גוריון סיור ליד האנדרטה בחברת חברי מועצת עיריית באר שבע, אשר ערכו באותו יום ישיבה חגיגית. אלפים מיוצאי חטיבת הנגב של הפלמ"ח ובני משפחותיהם נתכנסו ליד האנדרטה לטקס גילויה. מפקדי החטיבה אשר עמדה במערכת הנגב בימי מלחמת השחרור העלו את זכר החללים. לאחר דברי האלוף נרקיס, העבירו ותיקי החטיבה נס לממשיכי דרכה של חטיבת הנגב כיום, ולאור הדמדומים הועפו יונים אל על. תראה, אני בחיים לא חשבתי לעשות אנדרטה כזאת. זאת אומרת, אם לא היו מזמינים אותי ממני, לא הייתי מציע לאף אחד. למרות שבאתי מבית ספר לציור של שטרייכמן סטמצקי, זאת אומרת, מהמודרניזם, מזריצקי וכל הזה, ואז למרות כל זה, אבל בכל אופן, הדברים האלה הגדולים שאני עשיתי, זה לא היה מובן. איך בחור שהוא בדרך כלל ידוע כמעצב תפאורות, פעם זה היה תפאורן, ופתאום מקבל אנדרטה כל כך גדולה. פנה אליי מיכה פרי וביקש לשמש בתור גזבר של העמותה שהוקמה לצורך זה, לצורך הקמת האנדרטה. ללא כל ספק שמיכה פרי הוא הדינמו, המנוע מאחורי העניין, כי הרבה אנשים לא האמינו שיקרה משהו מזה. עובר אור החצה בשערי מקדש מעט של אהבתנו לארץ הנגב, מודה באשמה. עכשיו, מאין זה בא? יש בהרודוטוס הקטע הנהדר על ספרטה. וכשהגענו ליוון, קראתי בפני בנותיי את הפסוק הזה. ההלך בבואך אל הלקדמונים, אל הספרטנים, אמור להם כי ראית אותנו נופלים במצוות חוק מולדתנו. היה פה סיפור נורא של 300 הלוחמים האחרונים שמתו במעבר התרמופילה. ויש איזו דיספרופורציה בין ההתאפקות העילאית של הפסוק הזה לבין איזה העבר נורא של הקורבן שלהם. זה עבר לכל העולם בכל הדורות. ואחר כך יהיה באמת הפסוק, האנשים אלה יבואו הנה לפגוש את המרחב ואת סופות החול, את מדורת הסיירים בגיא וריח הדרים על בור המים, את צינור המים המנוקב, תמרות אבק השיירות בדרך חסומה, פריחת הרתמים, טעם של מנות ברזל, חגור החותר בבשר, שפתיים מלוכות צמא, שם נערה על חול, שם חבר חרוז באבן, את הרעות ואת הנעורים. בעצם אני כבר הגעתי לשם עם איזושהי אוניברסיטה של לעבוד עם בטון. אבל כמובן שלא היה לי שום מושג מה אני מתכוון לעשות. אבל רציתי לעשות משהו באמת שהוא לא יהיה עמוד זיכרון. ושהוא לא יהיה רק זיכרון, רציתי לעשות משהו שהוא יהיה מקום חי. והלכנו להרים וגבעות, והגענו לגבעה הזאת שהיא משקיפה על באר שבע, ואני אמרתי, הייתה לי הרגשה שלפה הגיע אברהם אבינו, והוא אמר, פה אני רוצה להתיישב. אמרתי, נעשה את זה פה. אין ספק שזה מקום שאפילו אני לא יודע מה שאני אעשה, אבל אנשים יבואו מפה להשקיף על הנוף.
ובעצם הגעתי למודל גדול מאוד, שגם היה גדול בשטח שלו שהוא לקח. ואז יעקב רכטר אמר, אתם השתגעתם, אתם לא תמצאו תקציב לבצע דבר כזה גדול, תצטמצמו, זה לא בא בחשבון בכלל. אז אני בעצם חבר פלמ"ח מקיץ 1941. הייתי בין אלה שתקפו את הרדאר בחוף סטלה מאריס בפברואר 46. אחר כך נשלחתי על ידי הפלמ"ח לאירופה, וזה היה מקרה ששינה את חיי לחלוטין. והגעתי להונגריה, אני ועוד שני חברים שלי, שעברו כמוני קורס במ"מים. ופתאום אני מוצא את עצמי בבודפשט, במה שנשאר מהקהילה הנצלחת. ואני נמצא בפעם הראשונה מתוך בית קברות עשום. והתקופה הזאת היא תקופה הרת משמעות בחיי. הוקמה האנדרטה, אני לא הייתי האידיאולוג. האידיאולוג היה מיכה, נחום שריג, עוד אחד. אני הייתי איש טכני, שלא יבזבזו את הכסף. אז אני התייחסתי לזה, הייתי מנכ"ל כבר במפעל תעשייתי, התייחסתי לזה כעסק, זה לשמור, לרשום, כל דבר בצורה מסודרת. שעוד לא היו דברים כאלה מסודרים של עמותות. אז האנדרטה בשבילי היה איזה מין אקט טכני שלחמנו, עשינו, וצריך לעשות פה על איזושהי גבעה, משהו שיזכרו. וחשבתי שמה שמיכה עושה עם דני מופרז. בומבסטי, פזרני. אז כך חשבתי. אבל אתה קורא לאומן, ואומן בונה לך איזה קונספט, וקונספט שהוא אטרקטיבי, מושך, אז מיכה התגייס לזה, כי הייתה התנגדות לא רק אצלי. אז מבחינתי, באותם ימים, האנדרטה הייתה התגייסות שלי לפעילות ציבורית של משהו שאני שותף לו, מאמין בו, הפלמ"ח. ודאי וודאי חטיבת הנגב ותפקידה במלחמת העצמאות. כדי לעשות את האנדרטה, אני הלכתי לראיין כמה אנשים. אבל הלכתי לסרגי, נחום שריג, והוא אמר לי, תראה, חטיבת הנגב קמה הרבה לפני מלחמת העצמאות, היא קמה בכדי להגן על צינור המים שהוביל לקיבוצים בנגב. אז ברור היה לי שיהיה קו מים. אחר כך היה ברור שיהיה מקום לזיכרון. ואחר כך היתר אלמנטים היו, צמחו מסביב, ואז אמר לי, אוזי, אני הייתי רוצה שתבנה איזה מבנה שאנשים יכבשו את הנוף בגופם. זאת אומרת, אז ככה נולד המגדל, ככה נולדה הכיפה, כך נולד קו המים. ויותר הדברים האלה הצטרפו לזה. הייתה איזושהי נרטיביות. דבר שהיה מוקצה מחמת מיוס בתקופה ההיא באמנות המודרנית בארץ. זאת אומרת, נניח לעשות משהו שיש לזה איזושהי גם משמעות סימבולית, זה לא היה מקובל כל כך. אבל אני לא הייתי מאלה שעשו מה שמקובל או לא מקובל. אני חשבתי שלמשל תעלות קשר, כן, שעשיתי שם, אז נכון שזה תעלות קשר, כן? אני מתאר משהו אילוסטרטיבי מהמלחמה. ועוד כל מיני דברים אחרים. מלבד זה שגם חברי העמותה ביקשו שיהיה גם משמעות. אחרי שגמרתי, אז מה זה אומר, כן? אז מגדל המים, כיפת הזיכרון, וכל הדברים האלה. האנדרטה הזאת היא 48. עכשיו, 48, זה, על זה כך אומרים שאלתרמן אמר. אני חושב שזה כן נכון שהוא אמר, שפעם לאלף שנה זוכה עם בדור כדור 48. עכשיו, כי זה היה שנת הסף, והצמידות שלו לאסון הכי נורא. אני כתבתי לא פעם, שאחרוני החוגגים בכ"ט בנובמבר, אחרוני החוגגים פגשו עם שחר בראשוני ההרוגים. אין כמעט זיכרון שאין בו גם אנטי זיכרון, ואין להם זיכרון של גאווה, שאין בו זיכרון של כאב.
זה שמונה חודשים, אני חושב, ויותר, שאני נסעתי יום-יום לבאר שבע, ועבדתי עם הקבוצה שהם היו, קבוצה של ערבים, שהגיעה מהצפון. היה להרכיב את כל האותיות, שזו הייתה עבודת נמלים, להרכיב את כל האותיות, להדביק אותם על פאנלים ולשים אותם במקום, שהם בעצם מספרות את הסיפור. בשבילי יש להם שני תפקידים. תפקיד אחד הוא תפקיד של מין סוג של טקסטורה, עם קצב, כמו כתב. מצד שני, הייתי מאוד מושפע מתבליטים שומרים ואשורים, שיש כתב שהולך, מלווה את התבליט על הצורות, הוא עובר, וגם כל מה שבכל כתב החרטומים במצרים, שהוא עובר על הדמויות ועל הכל, ויש לו, הוא מספר את הסיפור. וזה הסיפור הזה, הוא לא סיפור הרואי, הוא סיפור יומיומי של מלחמה, כמו שהיה באוהל הפיקוד. זה לא היה משהו של ניצחנו, כבשנו, הרגנו, פשוט סיפרו את זה בצורה מאוד מאוד יבישה. בזה מצאתי את היופי. וגם בתוך כיפת הזיכרון, שהחללים שם לא מופיעה שום מילה של גבורה, ונפלו על זה או משהו, פשוט שמות, זה הכל, רק השמות. עכשיו שם, בתוך כדי עבודה בשטח, גיליתי כמה וכמה דברים שאחר כך הפכו לשפה האומנותית שלי. ראשית כל, המים, גיליתי את המים, את הזרימה שלהם, את הרעש שהם מוציאים. אז גיליתי את המים של, כאפשרות להשתמש בה גם ביצירות אחרות. גיליתי את השמש שהיא עוברת בין פסים ורושמת את עצמה. אותו דבר בתוך הכיפה שהיא נכנסת פנימה. אחר כך שמעתי פתאום איזה צפצוף על אנושי, והתחלתי לחפש מאיפה וראיתי שתלוי צינור, והרוח נשפה לתוכו, וזה השמיע מין צליל, צליל חזק מאוד, שריקה חזקה מאוד, ואמרתי לעצמי, מה אני, אם אני לא, מה שהטבע מציע לי פה משהו נפלא, והלכתי לבונה עוגבים, והוא בנה לי עוגב, בנה לי מבנים כאלה, ושמנו אותם בתוך המגדל, והרוח פתאום התחילה לנגן, לנגן בווריאציות אינסופיות, מכיוון שהיא חלשה יותר. הוא בנה גם איזה מאוד יפה, כי הוא בנה את זה גם עם טונים מאוד גבוהים, וגם טונים מאוד נמוכים, ויצר איזשהו אקורד, וגם במקום מסוים, שזה מתמלא לחץ של אוויר, אז זה מכניס אותו ככה בזה, זה יוצא פה. יצא מאוד מאוד יפה, לפעמים זה נשמע כמו חליל רועים, לפעמים זה נשמע כמו נהי, כמו זעקה, תלוי ברוח. וזה בעצם נתן לי את האפשרות לפתח, וראיתי גם מה שיש בטבע, מה שהטבע מציע. וגם מההתחלה היו לי שם צאלים, שיטה סוחחנית. רוב העבודות שלי בעצם אפשר להגדיר אותן בצורה כזאת. פסל שבנו עם חומרים של טבע וזיכרונות. זה אחד היצירות, אולי היצירה החשובה ביותר שלי, מכיוון שהיא גם מצאתי בה את השפה שלי, נתנה לי את האפשרות לעשות את מה שאני עושה, ואם לא היה לי אפשרות כזאת, אני לא יודע אם הייתי מוצא את השפה שלי אף פעם, ואני לא יודע מה שהייתי עושה. וממנה יכולתי להמשיך, מכיוון שהיא גם פתחה לי דלתות בעולם. זאת אומרת, היא מיד הדפיסו אותה בעיקר בדברים שקשורים באדריכלות. התייחסו אליה יותר כאדריכלות מאשר כפיסול בהתחלה. וזה היה, ואחר כך הוזמנתי בגלל הביאנל בוונציה, ואחר כך הזמנתי לדוקומנטה. זאת אומרת, היא בעצם היצירה שאני צריך לבוא כל פעם ולהגיד לה תודה. ברגע שהאנדרטה הזאת הוקמה, הייתה פריצה ראשונית אל הליכה בגדול. כבר לא איזה קיר עם זיכרון, ולא, אלא צורות. והצורה הזאת הייתה, וזה היה איזה 2-3 קילומטר מזרח לבאר שבע, שבינתיים צמחה והגיעה כמעט לשם. ובאים לשם אנשים. עכשיו, חלק יישב וישן סיגריה, אבל חלק יקרא מה שכתוב, וחלק יאמר, בזכות הבחורים האלה באר שבע שלנו, כן. ולכן, אני לא פעם כבר בגילי, אני עוד חודשיים אהיה בן 91, איך לחיות נכון את זמן האנדרטאות. הם נשארו כמו שהיו. אבל מה סוד הקסם? ומה הן עושות לנו?
דור שלם שלא ידע על מלחמת 48, ולא יודעים. בכלל, בארץ יש תופעה איומה, שהם לא, לא יודעים, דור חמישי של צברים, אין להם מושג מה היה פה. אבל הנרצאות לא משתנות. הקהל משתנה. והקהל שואל את עצמו את השאלות. לא כולם. אבל יש תמיד בין המאה 200, חמישה, שישה, שכן שואלים את השאלות. והם נושאים את הוויכוח ואת חשבון הנפש. ומהם יוצאים אומנים וסופרים. עכשיו, ברגע שזה לא שיר אישי, אלא מיצג קולוסלי כזה, זה על ראש גבעה. ואנשים עוברים שם, ושואלים את עצמם על 48, על חטיבה של יחפנים, שהתחילה בהגנה על קו המים, והצליחה לפרוץ את המצור על הנגב, ולשלם מחיר כזה, והצטרפו אליה ניצולי שואה. כל הסיפור הזה ברגע שהאנדרטה היא סיבה לעמוד רגע, דום לרגע. ה-50 שנה שעברו, מדובר בישראל אחרת. בישראל שכבר עברה עוד מלחמות, ועוד טראומות, ועוד פחדים. ואם זה יהיה עכשיו בקרוב, אז כבר לא נכיר את המזרח שלחמנו בתוכו. לא נכיר אותו. כי באים גיבורים חדשים, וכוחות, למשל כל הכוח האסלאמי הזה, שכולם יראים מפניו, כן? לא במקרה, האנדרטה של חטיבת הנגב היא אחת משבע אנדרטאות בארץ, בלבד, שקיבלו מעמד של אתר לאומי. אז זה מיקום מדהים, אף אחד לא חשב שזה יהיה איפה שהוא נמצא, כי כשהקמנו את האנדרטה, באר שבע הייתה דרומית, איזה 2-3 קילומטר, ראו אותה מרחוק, או ראית את האנדרטה מרחוק. היום היא מוקפת, כמעט מוקפת. אז בעיניי זה מקום ראוי וחשוב. אני נמצא שם מספיק פעמים כדי להיפגש כל פעם עם איזה קבוצות שונות, לראות שיש איזה ערך הסברתי היסטורי. 48 בשבילי הייתה תקופה קשה, חבר הכי קרוב שלי נהרג. אמנם לא במלחמה, הוא גם כן היה מדריך, אבל הוא עבד בנמל תל אביב ובפציץ את הנמל, והוא נפגע שם, נהרג על המקום, לא מצאו אותו, שגילינו אותו, לקח כמה ימים. וזו תקופה ש... מכיוון שאני לא הייתי חלק במלחמה, אז הרגשתי תמיד איזושהי אשמה ואיזשהו חיסור. תקופה שלי אחר כך שהייתי חבר קיבוץ הראל, אנחנו גם הקמנו אותו, אני הייתי בין המקימים בזמן הפוגה הראשונה במלחמת העצמאות, אז עלינו שם מעל לטרון, והקמנו את קיבוץ המשלט. על ידינו היה כפר נטוש, בית ג'יז. ומעניין שאנחנו, שהיינו מאוד רגישים לנושא של הערבים בארץ ושל המנהל הצבאי, ואנחנו, גם אנחנו היינו בין אלה שהצליחו להציל את ערביי אבו גוש, שרצו לשלוח אותם משם. ולא, אף פעם לא דנו בנושא הזה של הכפר הנטוש. אף פעם. אני התרשמתי ממנו כיצירת אומנות מדהימה. אני חושב שזה גם השפיע עליי במידה מסוימת באנדרטת הנגב. כל העסק המפוסל הזה, שגם הפנים, המטבח, הבית, הכל, המקום לשים את הסירים, הכל היה עשוי מאדמה. המלחמה הזאת הייתה מלחמה של חיים ומוות. אין אפילו מה לדבר על זה. זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים, הסבל שעבר על הערבים והגירושים, הדברים הנוראים שנעשו, אבל זאת הייתה מלחמה לחיים ומוות. זאת אומרת, אם אנחנו היינו מפסידים אותה, היינו מפסידים את הכל, לא באופן חלקי. אני חילוני עד עצם עצמותיי. אבל אני יורש כבן לעם בן אלפי שנים את תרבות הזיכרון. ותרבות הזיכרון היא מרתקת.
היא גם מילים וטקסטים, גם מקודשים מאז ומעולם וגם שנוצרו, והיא גם קשורה במצווה זכור. זכור את אשר עשה לך המלאק, זכר יציאת מצרים. ואז נוצרה בארץ תרבות, והיא מאוד מעניינת. כל שירי מלחמת העצמאות, אין שיר שנאה אחד, ואין שיר תהילת ניצחון אחד. הם כולם שירי אבל, הם גם לא שירי מחאה, כי הדור הזה לחם בדבר שהוא הזדהה איתו עד הסוף. עד הסוף הוא הזדהה. ולא היינו יכולים לעמוד במסעות ובמוראים האלה למלא שני מרכיבים של הזמן ההוא. העובדה שהותקפנו, באזור הזה אלוהים אינו מרחם על החלשים. וישבנו מלחמה, שהכוח הלך והתעצם תוך כדי מלחמה. והדבר השני זה הרעב לעצמאות, לשחרור, לא להיות במנדט הבריטי ולא תחת הטורקים, אלא עצמאות עברית בארץ ישראל. אחר כך התמונות הלכו והסתבכו, כי בצד דברים נפלאים שהיה בהם באמת הגבורה בנשגבותה, היו גם פרקים שאנחנו מודים בהם באיחור. הייתי בקורס בתקופה של הכרזת העצמאות ב-14 למאי בתל אביב על ידי בן גוריון. ב-15 לחודש, לאותו חודש במאי, פלשו 6 צבאות ערב לארץ ישראל, ביניהם הצבא המצרי. ההכשרה שלי הורדה לנגב, הוקם גדוד שנקרא גדוד 7, לימים חלק מחטיבת הנגב. אני ישבתי בקורס וחבריי כבר היו בנגב. בנגב כמעט מנותק. היו קשיים, היה צריך לרדת לנגב, ירדו או בשיירות רגלים או במשאיות משוריינות. ואז נודע לי שחברי הטוב נהרג במבצע פלשת. גמרתי את הקורס וירדתי לנגב ונפגשתי בפעם הראשונה עם מגויסים חדשים שבאו משארית הפלטה, או מקפריסין או ישירות מאירופה, וזה היה גם כן איזשהו מפגש לא קל ולא פשוט לאנשים שנולדו בארץ, חיו בארץ, והשואה בשבילהם באותה תקופה היה איזה מין אירוע רחוק, לא מובן לגמרי. אז אני מגדיר את עצמי כפסל בראש ובראשונה, אני מגדיר את עצמי כישראלי, אני מגדיר את עצמי כיהודי, אני מגדיר את עצמי כתל אביבי, ואני מגדיר את עצמי כאיש שהמולדת שלו זה התרבות. אם אני הולך אחורנית, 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 בילדות שלי, אז אני הייתי מישהו שרצה ליצור. כן? אז בהתחלה כמובן כתבתי שירה, אבל כתבתי עם שגיאות כי אני דיסלקסי, ואף אחד לא יודע שאני דיסלקסי. זאת אומרת, חשבו שאני עצלן. זה מצחיק שאתה שם בכיתה שיר ויש בו שגיאות, אז מצחיק את כולם. ואחר כך רציתי ללכת למוזיקה, אבל מכיוון שכמעט קיבלתי כלי שרציתי, קלרינט, בכל שהייתי יום מוזיקאי בכלל, כי מוזיקה בשבילי זה אולי אחד השיאים הגדולים של האומנות בכלל, של היצירה האומנותית. אבל אבא שלי לא האמין שאני אקח שיעורים, ובצדק, כי לא למדתי שהוא לא היה קשה. כמו שהייתי עובר את משנה לשנה. ואז משכתי אותו לציור, והוא הסכים אחרי הרבה זמן, אומר, כל פעם משהו אחר. בסוף זה, וככה נשארתי שם. מאין אכלתי את שירי? אני לא יודע. אדם לא יודע. אני ידעתי שאני אהיה משורר. אז ממי יכולתי לנחול את התכונה הזאת?
אז אם אני מחפש, אני חושב, אימא שלי. היא הייתה אישה חולה מרחמים. הרחמים שברו אותה. ויום אחד בא רוכל ערבי, הכל כתוב בספר המשוגע, למכור עגבניות מלפונים, ואנשים ניגשו, חמור עם ארגזיים, ניגשו ובחרו וקנו והופיעו שני בחורים מהאיגוד למען תוצרת הארץ, תוצרת עברית. גם הם מבחינתם צדקו. גברת, אם כולם יקנו אצל הערבים, ממה יחיו הקיבוצים והמושבים? אז אומרים, הוא כבר בא ושקל ותן לו להרוויח כמה גרושים. אז מה תעשה תנובה? אז אחד צועק מזה מרפסת, תנובה, אל תדאג לתנובה לעשירים האלה. מולמת אלוהים הייתה, ונשבע לשני הבחורים האלה. אז הם לקחו את הארגזים, ופיזרו אותם על הרחוב. ואימא יצאה במקרה מהבית, וראתה אדום וירוק מתערבבים במורד, במורד האיתי, והתחילה לבכות ובכתה איזה שבועיים. ואמרה לי, חיים, אני לא בשביל העולם הזה. ואני הבנתי אותה. עכשיו, אני גדלתי בבית צמחוני טבעוני. אבי, הדבר האחרון בעולם שהוא סבל, זה היה אלימות. הוא היה יונה פוליטית. האלימות תיאבה אותו. אבל אני התנדבתי לפלמ"ח. בפלמ"ח לא הייתה אגודת צדקה. אז ראינו בחיינו גם את הצודקת במלחמות, שלצערי הרב גם טומאה פה ושם במעשי פשע. זו הייתה עוד תקופה של האמנו שעל מה שלחמנו בתקופת טרום מדינה, אמנם הולך ומתממש. על פי אותם חלומות, פנטזיות ואמונות. הייתה תקופה יפה. המשמעות בשבילי היום, שהיא לא מזדקנת. שהיא נשארת צעירה. נשארת צעירה, והיא משמשת את הקהל שבא אליה, כפי שהיא שימשה אותו ביום הראשון שבו חנכו אותה. שהיא לא, היא לא קיבלה משהו אחר. היו ימים קשים לאנדרטה, היו ימים שהפקירו אותה. היו ימים שכיפת הזיכרון הפכה לבית שימוש. וזה היה פשוט מכרעה וכל דבר נורא. אני אז ביקשתי שיהרסו אותה. אני אמרתי שאם דבר שנעשה לכבד את האנשים האלה ואת המלחמה הזאת, וככה מתייחסים, יותר טוב למחוק את זה. כי זה עכשיו משמש למקום שהוא אנטי-תרבות פר אקסלנס. ולמזלנו, מיכה ואחר כך גם ברן הצליחו להפוך את זה לאנדרטת הנצחה הלאומית, ומשרד הביטחון מממן חלק מהטיפול בבאר שבע, וזה עכשיו באמת שמור נפלא, ובאים לשם כל כך הרבה אנשים לבקר, ועד כדי כך שבאר שבע רוצה למצוא דרך איך לקחת אותם שהם באים לשם ולהביא אותם גם לבאר שבע. אז זהו, זה המצב מה שהייתה. עכשיו היא זכתה להכרה בינלאומית, היא נחשבת לאחד הדברים שנעשו בפיסול הבינלאומי במאה ה-20, שבעל חשיבות גדולה ואיזו פריצת דרך מסוימת, וזה השפיע הרבה מאוד, גם על ארכיטקטורה וגם על פיסול. אז אני יכול להגיד שאני באמת שבע רצון. אני שבע רצון ואני מאוד שמח שבאמת יצירה כזאת שאני עשיתי אותה באמת בלי שום איזושהי תיאוריה, אלא שהיא צמחה מתוך עצמי ומתוך הנוף. אז לא הקשמתי בתיאוריה. רציתי שהיא תהיה מקום שאנשים יאהבו לבוא לשם, זאת עובדה. זה מה שקורה. עכשיו, מה שאחד הדברים הכי שריגשו אותי, שאחרי מספר שנים, אז אם עמדת על המגדל, ראית שיש שביל שהולך מבאר שבע למעלה, ורואים את זה גם מצילומי אוויר, שבעצם אני אומר שזה אולי הרישום הכי יפה שאני רשמתי. בעזרת אנשים שהלכו ועלו למעלה.